סימן תוף ריש ממטס סעיף א' ברמו. ומשום זה, מכיוון שארבע מינים שבלולב, אם הם גזולים הם פסולים, כמו שכתוב בתחילת הסעיף במשנה ברורה, מזה שכתוב ולקחתם לוחם ביום ראשון לוחם משלוחם, מזה דורשים שדלת מינים שבלולב אם הם גזולים הם פסולים. משום זה יש להיזוהר שלא איקצויס הישראל בעצמוי אחד מדלת מינים שבלולב לצורך לולבוי. למה? דקרקע אינו נגזלס וסתם קוטים גויזלי קרקע הם ויובוי בגזילו ליודוי אלו יקצצנו קוטי ויקנה מהם. מכיוון שדלת מינים גזולים פסולים, לכן צריך להיזהר שהישראל עצמו לא יקצוץ את הדלת מינים שבלולב מהעץ לצורך לולבוי. למה? כיוון שסתם קרקע אינו נגזלס וחוששים, אומר המשנה ברורה, שמא הקוטי גזל את הקרקע הזאת, ואם הוא גזל את הקרקע הזאת מישראל, אז יוצא אם כן שהקרקע עם העצים שיש בהם גזולים וקרקע אינו נגזלס. מכיוון שקרקע אינו נגזלס, לכן היא בחזקת הבעלים הראשונים, דהיינו בחזקת הישראל. אז לכן, אם הישראל בעצמו יקצוץ את זה, יוצא שאין כאן איוש ושינוי רשוס. אז לכן צריך שהאקום הוא זה שיקצוץ את זה. ממילא ברגע שהאקום קוצץ את זה, אז חל האיוש מהביילים הראשונים, כי על דבר תלוש חל איוש, וכאשר הוא מוסר את החפץ הגזול שבנידון שלנו מדובר על אחד מהדלת מינים שבלולב, ברגע שהוא מעביר את זה לרשוס ישראל, אז יש כאן איוש ושינוי רשוס. איוש ושינוי רשוס, הדין הוא שזה נקנה לישראל. אבל אם הישראל בעצמו יקצוץ את זה, אז יוצא אם כן שהאיוש קרה ביד הישראל, אז חסר כאן איוש ושינוי רשוס. לכן צריך שהאקום יקצוץ את זה, ואז בשעה שזה תול הושחל האיוש, ואחר כך שהוא מוסר את זה ליד הישראל, אז חל איוש ושינוי רשוס. ואין חילוק בו זה בין ארץ ישראל לחוץ לאורץ. המשנה ברורה מסביר שבין בארץ ישראל ואפילו בחוץ לאורץ, אפילו שבחוץ לאורץ רוב הקרקעות הם של אקום, בכל זאת גזל אקום גם הדין הוא שאסור. עוד כתוב ברמו, לולב שאגדו קוטי ועשאו כשר. המשנה ברורה מסביר שאף על פי שלכתחילה מצווה לאגדו, מצווה לאגוד את הלולב משום נוי מצווה, בכל זאת אם אקום אגד אותו הדין הוא שזה כשר. המשנה ברורה מביא בשם המוגן אברום שכל שאינוי מחויב בדובור אינוי רשאי לתקנוי. אז לכן מטעם זה גם אישה לא תאגוד את הלולב לכתחילה, כיוון שהיא לא מחויבת בדבר. נקרא את המשנה ברורה בפנים, משנה ברורה סעיף קוט נטס שלא יקצויצה ישראל. זה הולך על מה שכתוב ברמו, משום זה, מכיוון שדלת מינים שבלולב גזולים פסולים, משום זה יש להיזוהר שלא יקצויצה ישראל את אחד מהדלת מינים שבלולב. אומר המשנה ברורה ביאור העניין שלא יקצוץ הישראל מקרקע של נוכרי בעצמוי, ואפילו כשייתן לו הנוכרי רשות לקצוץ. למה? דשמה אותו נוכרי גזל הקרקע מישראל, כיוון שסתם אקום גויזלי קרקע הם, וכאמלון דקרקע אינו נגזלס, היינו שאינה קנויה לגזלן בשום מיוש, דלאוילום בחסקס בעולה או ראשוי נימוי מדס, ופירו יסמכו בורים לקרקע, הרי הוא כקרקע. אבל משנית לשפרי, אבי גזל, והטויל שוי הוא גויזלוי. לפי כך לא יקצוץ הישראל בעצמו, דיה הוא הגוזל, אלא יקצצנו האקום, ויהיה אז חל האיוש מן הביילים או ראשוי נמלדוב או הניטלש, והאקום אחרי האיוש ימסור את האחד מהדלת מינים ליד הישראל, וקונו איסום הישראל על ידי איוש שביד האקום, ושינוי רשוס שביודום. האקום הוא זה שיקצוץ, אז חל האיוש מהביילים, ואחר כך יש שינוי רשוס בזה שהוא מוסר את זה ביד הישראל. דסתם קוטים גויזלי קרקעם,
וכל זה לכתחילה. אבל בדיעבד כושר, אם הוא ברשו סועקום, הוא מבורך עליו, דמספי כלא חיישינן לגזולו. מסופק אנחנו לא חוששים שמה הגוי גזל את זה. יקצצנו העקום, והוא הדין כשקויצץ הישראל ונויסן לחבר או אישורי, כיוון שאווה לאחר יוש. לאו דווקא אם העקום קצץ את זה ונתן לישראל, הוא הדין אם ישראל קצץ את זה ונתן את זה לישראל אחר, יש כאן איוש ושינוי רשוס בזה שזה מגיע לישראל השני. ויקנה מהם, אלו יקצצנו עקותי ויקנה מהם, והוא הדין כשהנוכרי ייתן לו במתנה דשורי, לא קונה מהעקום, הוא הדין אם העקום נותן את הלולב או את אחד מהדלת מינים לישראל במתנה, גם יש כאן איוש ושינוי רשוס. ויוכל גם כן לבורך לכולי אלמי. דאב דקוסבנו ליל דעת הטס והגו, דל ידי איוש ושינוי רשוס אוסו לבורך. היינו דווקא בגזל ודאי, אבל לא כדחשו שבאלמי הוא, דשם הגזל העקום הקרקע לא יחיישינן בי איך עד כבר קורנו מדינה. כלומר, ברגע שהעקום קוצץ את זה, ואחר כך הוא נותן את זה מתנה לישראל, אז הדין הוא שאפשר גם לברך על זה. או הוא נותן מתנה, או שהוא מקנה את זה לישראל, אפשר לברך על זה גם, אף על פי שבמשנה ברורה לעיל בסעיף קוטן ווב מובא, שאפילו על ידי איוש ושינוי רשוס גם יהיה אפשר לברך, הדין הוא, התירוץ הוא מהמשנה ברורה, שאנה מילה כאשר זה ודאי גזל, אבל לא כאן שזה רק חשש גזל. אוי חוץ או לאורץ, זה הולך על מה שכתוב ברמו והנחילו בזה בין ארץ ישראל או חוץ לאורץ או צולויבר. אף על פי ששם הקרקעות בחוץ לאורץ רובן של אקום הם מעולם, ואם גזלו מאקום גזלו, אפילו אוכי אוסו דלכתחילה, אפילו אוכי אוסו דגזל אקום נמי אוסו. לולב שהגדו קוטי והסעו כשר, אומר המשנה ברורה צולויבר, אף אגב דלכתחילה מצווה לאוגדו משום נוי מצווה, מכל מקום כשר על ידי יעקום. אם יעקום עשה את זה, זה כשר. ואין במוגד אברום שדעתו דלכתחילה לא יאגדנו יעקום, והטעם דכל שאינו מחויב בדבר אינו רשאי לתקנו, ומטעם זה גם אישה לא תאגוד על עוליו לכתחילה. ואין שם הביאור הלא שבירנו דמדינה אין חשש בדבר, ומכל מקום לכתחילה טוב להיזהר בזה, ומכל מקום טוב להיזהר בזה. ודווקא באגד התח טוען ששם מוגד כל המינים יחד, דשם עיקר מצווס אגד. אבל בבא שעוקדים למעלה את הלולב, בזה אין קפדה על ידי קוטי או על ידי ישראל, או על ידי נושים.